לנו את התמונות האלה. זה הכנס למען התיישבות מחדש ברצועת עזה, ככל שאני מבין, מיקי זוהר, עמית הלוי, עוד חברי כנסת ושרים מהליכוד, אבל אם כבר הזכרת במילה סגרת את הדיון, לא! אז לא נתתי לך, אני בדימוס דמות שפר, להגיד למה שגיא שמקל אמר פה. התזה הראשי שלו הייתה שהאחריות לזה שלא יצאנו למלחמת מנע או מכה מקדימה לא מוטלת על הדרג המדיני. זו תזה משוללת כל יסוד. כמובן שהדרג המדיני אחראי על פתיחה במלחמה, על איך והאם. עשה את זה כמה פעמים בהיסטוריה הישראלית, אני לא רוצה ללכת לששת הימים, אבל גם ב-81 שתקפו קור בעיראק, וגם ב-2006, לא יודע אם יודעים, אבל המכה הראשונה במלחמה הזאת הייתה מכה מקדימה משמעותית מאוד, דרך אגב, שהשפיעה על כל המלחמה. גם ב-2007, כשתקפו קור בסוריה, אף אחד לא ידע אם זה יוביל למלחמה או לא, אבל עדיין דרג מדיני קיבל את ההחלטה. אתה רוצה שאני אזמין אמבולנס?